היי לכולם, שמי רונית ואני רוצה להמליץ לכם בחום גדול על ציפי לבנה ועל סדנת היעד שלה, שבמסגרתה אני רזיתי 19 קילו מ-71 ל-52 שאני היום. הסדנה היא בהחלט שינתה את חיי. הליווי של ציפי לאורך הדרך הוא מה שעושה את זה להצלחה. קל להתחבר לאורך החיים, קל להקפיד על הכללים שלה, וגם אם לא קורה שום דבר, היא מלווה והיא עוזרת בדרך. אני מקבלת המון מחמאות על בסיס יומיומי, על המשקל שלי, וטוב לי, אני מזמינה בגדים במידות של 36 ו-34, שנים, אולי אפילו מעולם לא יצא ללבוש, ומתוקים כבר לא עושים לי את זה, שהייתי ממש ממש מכורה למתוקים. אז ממליצה על ציפי בחום, אני חושבת שזה פשוט ישנה את החיים שלכם, כפי שזה שינה את החיים שלי. בהצלחה.